אז אני אטעה, לא יודע. יש לי רימון הטעיה. יש לך רימון הטעיה גם. כן. אולי אני אעשה להם בתוך הבית? מה אתה אומר? לא, אני זורק אותו רחוק לכיוון זה שהרגת. כן. אתה לא תגיע. בסדר, עשיתי משהו. בוא, בלבל אותם. עכשיו הוא שזה איזה בוס. תיקח מימין, תיקח מימין, הנה הם, חשופים. בתוך הבית? עד ירד, כן. יש לי הלם. לא צריך, אני מזרוק את המיטי עוד שנייה. אחד, שלוש, ארבע. אל תזרוק, אל תזרוק. יש, הלם בפנים. תיכנס, אז תיכנס. נעשה. טוב. עוד אחד, עוד אחד יורד לי רחוק. תיכנס, תיכנס לבית. נעשתי. הוא באזור נורט ווסט. בוא אחורה, בוא. עזוב.